טוב. שיודעים, אולי נתחיל באיזה מיני בדיחותא. יש אנשים בוכים, אבל על מה הם בוכים? היה פעם איזה מישהו הגיע לבית החיים ובוכה, בוכה שם על עד הזה, ואומר לנפטר, מחול לך, מחול לך, מחול לך, מחול לך, מחול לך, מחול לך, והוא בוכה. אמרו לו, מה קרה? מה, הוא חייב לך כסף, הדוואה, זה, מחול לך, מחול לך, מה קרה? הוא אמר, הוא היה השטחן שלי. טוב, יש אנשים בוכים לפעמים, צריכים לדעת על מה לבכות. שימו לב טוב, אנחנו אתמול קראנו בתורה דבר מאוד מעניין. התורה כותבת מצווה לעם ישראל, מכשפה, לא תחיה. לכאורה היה צריך לשתור מחשף, למה מחשפה? רוב נשים מחשפות הן. אל תגידו את זה בבית רק. אבל שימו לב טוב. רש"י כותב כי היה מצוי שרוב הנשים מתעסקות עם זה. גם גברים לא מתעסקים עם זה. זה לא שגבר לא מתעסק עם זה, גם גבר מתעסק עם זה. אבל זה היה מצוי יותר לנשים, תודה. הרי 80 מחשפות היו באשקלון, רבותינו אומרים. ומה שאסור שתפסו אותם, אבל תראו מה שקורה. יש מצווה מיוחדת שהתורה אומרת, מכשפה לא תחיה. הרי לא ראינו את זה בשם, אדם שעבר איזה איסור, הרי איזה איסור, מה לא תחיה, מה עושים למכשפה? באיזה הרג, יפה, הורגים אותה, באיזה הרג, מאחד מארבע מיתות בית דין? מה עושים לה? סקילה. סקילה הכי חמור שיש. הכי חמור שיש. אני אומר מהמצווה, רבי שמעון בן שטח, בסדר, אבל אני אומר עכשיו מצווה, לא תחיה. שואלים רבותינו, למה לא תחיה? למה בסקילה? למה לא צריך פה בית דין, צריך זה שיבוא, למה, מה העניין במכשפה? שימו לב טוב, הקדוש ברוך הוא ברא בעולם, כל דבר שהוא ברא, הוא ברא בו בטבע את הרפואה שלו, כל דבר. זאת אומרת, הרמב״ם היה יודע, היה מומחה לכל הדברים, כל העשבים, איזה אוכל, איזה דברים. הוא היה מומחה גדול לדבר הזה, הרמב״ם. היה מסתכל על בן אדם בלי לדבר איתו, והיה יודע בדיוק מה הוא צריך. בצבע פניו, איך העיניים שלו, איך הזה שלו, היה יודע בדיוק. הקדוש ברוך הוא ברא בטבע הבריאה, שכל דבר, כל מחלה יש לה רפואה. אז באותו רגע שאדם הולך למחשף או מכשפה, הם משנים את הטבע של הבריאה, הם מכחישים פמליה של מעלה. הם משנים את הטבע, זאת אומרת הם גורמים לאדם לרדת ולרדת בלי לשים לב. הוא חושב שהוא פתר דבר מסוים, אבל הוא לא יודע שנפתח לו עוד כמה דברים אחרים לא טובים. ולכן צריך מאוד מאוד להקפיד, איך זה שייך אלינו לדור הזה? שייך מאוד מאוד לדור הזה. רק שתדעו בסוגריים, שמעתי שיש מקובל בירושלים, שאמר למס הכנסה, תרדו ממני, קחו 22 מיליון שקל. שומעים? אני לא צוחק. 22, תרדו ממני, קחו. אנחנו לא מבינים. התקשרה אליי מישהי לבית הוראה, לפני כמה שנים שהייתי בבית הוראה העולמי, זאת אומרת, תחשוב, יש לי טלפון, תוך שעה נכנס שיחות, מתנתק אוטומט, שביאו לי, אז הכל אותו דבר. משמונה וחצי עד 9:30, היה שיחות. תחשוב, 970 שיחות שלא נענו בשעה. רק מה שעונה. ויש כמה רבנים בארץ שעונים, כל אחד לקח עליו שעה. בקיצור, מתקשרת אליי איזה מישהי, היא לא מכירה, נכנס אליי השיחה. היא אומרת, אפשר לשאול את כבודו שאלה? אמרת לה, כן. הייתי אצל איזה מקובל אחד ביפו. שהיא אמרה לי את זה, כבר נדלקתי נורה אדומה. אמרתי לה, גברת, אני יכול להגיד לך מה הוא אמר לך? אמרתי, מה, גם אתה צדיק נסתר? אמרתי לה, בטח, מה, את רואה אותי? את לא רואה אותי, גם אני נסתר. אז אומרת לי, מה הוא אמר לי? אמר לך שיש לך בעיות בשלום בית. כבודו חייב לתת לי את הטלפון שלו. לא, אמרתי לך, אז שלום, אני נסתר, אסור להביא את הטלפון שלו. מה עוד, אני אגיד לך, מה עוד הוא אמר לך? מה הוא אמר לי עוד? יש לך בעיות בפרנסה. כבודו חייב להגיד לי מי הוא. כבודו חייב להגיד לי מי הוא. אמרת לה, גברת, כמה לקח לך הצדיק הזה מיפו? אמרתי, תשמע, הוא יצא באמת צדיק.
לקח לי 800 שקל בארבעה תשלומים, תשלומים, בכרטיס אשראי יש להם, בכרטיסי אשראי יש להם. אמרתי לה, 90% מהם יש להם בשלום בית ופרנסה, על מה את מדברת? 110%. אתם מבינים? אז לכן אדם צריך לדעת, אנשים הולכים, תדע לך כלל, אתה הולך לרב, התנאי כסף, אל תלך. כל מי שלומד תורה, אברך, בחור שיבה, קבלנו ברכה. התנאי זה לא כסף, ואנשים טועים, נוערים, ועושים לו שם. בואו תשמעו מה סיפר לי ביום חמישי אחד הרבנים, אני לא רוצה להגיד שמו, אבל אחד הרבנים סיפר לי. הוא ראה בן אדם שהוא בא לשיעור לפני כמה שנים, נכנס, הוא רואה אותו עם דמעות, בחוץ, אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו שהוא יעשה איזה מקובל פלוני, הוא אמר שהוא הסתכל לו על הפנים, שלא יהיו לו ילדים לעולם, אמר לו. אמר לו אותו תלמיד חכם, תשמעו מה הוא אמר לו. ככה הוא סיפר, אמר לכם, מכלי ראשון. תפסתי אותו, אמרתי לו, בטוח שיהיה לך ילדים. אני לא מקובל ולא עניינים, ככה הוא אמר לו, בטוח שיהיה לך ילדים. הוא אומר שהוא כל כך עודד אותו, יש לו שלושה ילדים היום, תשמעו טוב. הוא אומר, אתה יודע מה גרם לי להאמין לך? שהוא בכה אצל המקובל הזה בסוגריים, הוא בא לצאת, אמר לו, אתה יכול בצ'קים, יכול בכרטיס אשראי או מזומן, מה שאתה רוצה. ככה אמר לו המקובל, אתה יכול, יש צ'קים, אתה יכול בכרטיס אשראי, אתה יכול גם מזומן. מבינים? זה מה שהתורה אומרת. זה מה שהתורה אומרת. לכן מחשפה לא תחיה. אל תהיה שם, אל תחיה אותם. אל תיתן להם כוח. זה מכחיש פמליה של מעלה. תדעו לכם. האדם צריך לדעת את זה, ונוערים עושים להם שם ופרסומות ועניינים. אנשים שפותחים בכף היד, המערכו, אני אומר לכם מה כתוב בפנים, המערכו היה תלמידו של מי? רבנו הארי. אתה יודע מה אומר המערכו? כל כך רציתי ללמוד את החוכמה הזאת של כף היד. יש אנשים מסתכלים היום, אומר לך, עתידות. להתרחק מהדברים האלו. מסתכל לו בפנים, אתה יודע איזה חוכמה צריך בפנים בשביל להסתכל? כותב לו כמיעות, אתה יודע מה זה? לא לשים כמיע, תדעו, אני אומר לכם, זוהר מפורש, שחור על גבי לבן. אדם חושב, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, שים עליו כמיע. ההפך הוא הנכון. ההפך הוא הנכון. אני אגיד לכם עכשיו משהו, שתדעו אותו, ברור. בלי ספק, ברור, זוהר מפורש. הכמיעות עושות יותר בלגן לבן אדם מאשר מורידים לו דברים. כן. אני אומר לכם את זה, מה זוהר כותב? אדם חושב הוא יעשה דברים, ישים קמיע. זה לא יעזור לו. אדם שלא הולך בדרך השם, זה לא יעזור. אם אתה כבר הולך בדרך השם, אתה לא צריך קמיע. אם הוא לא הולך בדרך השם, זה יפגע בעוד יותר מי ישים קמיע. זה לא יעזור, זוהר מפורש. אז מה עושים? שמעו מה כותב רשב"י. יש הרבה אנשים, ככה אומרת גם הגמרא, חוששים מעין הרע. ומה תעשה? אומר רשב"י, תעבוד על הדבר הזה, אין לך מה... מי שלא חושש מעין הרע, עין הרע לא יכול לגעת בו, נקודה. תשמעו מה רשב"י כותב, מי שלא חושש לעין הרע, עין הרע לא יכול לפגוע בו. מתי עין הרע פוגע? שיש לו חשש, הוא כבר בדי איזה כלי לעניין הזה. ולכן אדם צריך לשים לב, לכן התורה כותבת, מחשפה לא תחיה. מחשפה לא תחיה, אל תיתן להם כוח, אל תחיה אותם. הולך למקומות שלא צריך להגיע אליהם. רבי עזרתי עליו השלום, תשמעו מה היה. הגיע לבן אדם, הוא ישב שם עם תלמיד חכם, ראש ישיבת פורת יוסף, הוא היה רבם של כל גדולי ישראל, של הרב כדורי, הרב עובדיה, הרב אליהו, הרב בן ציון אבא שאול, כל גדולי ישראל, חכם שלום כהן, כל גדולי ישראל היו תלמידיו. והוא היה קודש קודשים רבי עזרתי. הוא ישב בישיבת פורת יוסף, ונכנס איזה מישהו ואומר, כבודו, אולי ייתן לי איזה מכתב המלצה. אני יודע שישה סדרים בעל פה. אז רבי עזרא רשם לו, והיה לו כזה מין איזה עצבות בפנים. אז אותו חכם שאלתו, שאל אותו, רבנו, מה קרה? אמר, תראה, אנשים כבר מפרסמים את עצמם, זה יודע את כל השס. זה יודע כל שישה סדרים, זה בקי בזה, זה מעיין בזה. אומר רבנו הריבש, אתם יודעים איזה רבנו הריבש? תלמידו של מי הוא היה? תלמידו של רבנו ניסים מרן, מגדולי הראשונים, האחרונים,
אומרת, יש ראשונים, מאחרוני ראשונים הוא היה, 650 שנה לערך. תשמעו מה הוא כותב, רבנו הריבש על רבו הרן, ומורי ורבי הרן, רבנו ניסים, היה בקי בשלושה סדרים ואין כמותו בכל הארץ. לא שישה סדרים, שלושה. ודאי שהוא היה גם בשישה, אבל בשלושה אפשר להתקרב אליו, הוא שהיה חכם בשלושה סדרים. ואדם כותב לו היום, כל אחד הוא בקי בזה, בקי, אומר רבי עזרא עתיה על אותו חכם, תדע שזה מבהיל להגיד שאדם שהוא בקי בשס. אדם את זה הבקיאות שלנו, מה איפה אנחנו, איפה הם? מרן הבית יוסף סיים בית יוסף פעם וחצי, סיים את השס. מרן רבי יוסף בן אפרים קארו, מרן, סיים את השס פעם וחצי, אבל איך סיים את השס? אנחנו נסיים אותו 100 פעם, לא נגיע רבע מה שהוא הגיע. איך נסיים? תראי, כתב ספרו הגדול בית יוסף, שולחן ערוך לכל בית ישראל, זכה למלאך מגיד, מלאך מן השמיים. זה לא פשוט להגיד, אדם בקי בשס, אתם יודעים מה זה בקי בשס? אז אומר רבי עזרא עתיה, אומר לזה שישב איתו החכם, אומר לו, זה מפחיד להגיד על מישהו שהוא בקי בשס. זה לא העיקר תארים ודברים, ואנשים מתפעלים מזה, וזה לא עובד ככה. ובא משה רבנו, עבד השם, מה אומר לנו? מה השם אלוהיך שואל מעמך? מה הוא שואל ממך? מה אתה רוצה? מה שואל ממך? כי אם ליראה את השם אלוקיך. יראת שמיים עולה על הכל. יראת שמיים עולה על הכל. שומעים? יראת שמיים. מרן ידע את השס פעם וחצי גמר אותו, אבל ידע הכל בעל פה. בעיון. לא העיקר לסיים. אני יכול גם לגמור את השס תוך שבוע. אני יכול לגרוס על השאלה היא, איך אני, אם הבנתי משהו? מרן פוסק, תשמעו שולחן ערוך, כל מה שאמרתי בהלכה אחת. סימן א', סעיף ד'. מוטב מרן, יעשה מעט ובכוונה, מאשר יעשה הרבה ולא בכוונה. אנחנו העיקר בעניינים כאלו, זה לא עובד ככה. תשמעו טוב. הגמרא מסכת ברכות אומרת, סמך א', מנוח, עם הארץ היה. מי זה מנוח? אבא של שמשון הגיבור. מה זה עם הארץ? למה היה עם הארץ, הגמרא אומרת? אחרי אשתו. ומה עם הנביא אלישע שהלך אחרי אשתו? ומה עוד גדולי העולם שהלכו אחרי אשתם? אז למה הגמרא מציין דווקא על מנוח שהלך אחרי אשתו? אלא אם הלכו אחר העצה, הוא הלך ממש בעבר אחריה. אבל תשמעו מה כותב רבנו הארי. אני רוצה שתגידו. אומר רבנו הארי בשער המצוות פרשת עקב. הגמרא אומרת, מסכת ברכות סמך א', מנוח עם הארץ היה. אומר רבנו הארי, במה הוא היה עם הארץ? תשמעו מה אומר רבנו הארי, מפחיד. אתה יודע למה מנוח עם הארץ היה? תשמעו מה כותב רבנו הארי. שהוא היה מברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הוא היה אוכל, הוא היה עושה כוונות כאלה גבוהות, אבל לא בכיוון הזה, בכיוון הזה. שומעים מה כותב רבנו הארי? יש כוונות, על פי המקובלים, אנחנו לא מבינים אותם. מנוח, למה נקרא עם הארץ? כי הוא עשה כוונות גבוהות כאלו, ולא כוונות כמו שאנחנו עושים כאלו. לכן חז"ל קראו לו עם הארץ. עד כדי כך. כך כותב רבנו הארי. תשמעו מרן החידה מה כותב. מרן החידה אומר, אני הסתכלתי מה שכתב רבנו הארי פרשת עקב בשער המצוות. אומר מרן החידה, הסתכלתי על הכוונות שכתב רבנו הארי מעשה מנוח. אומר מרן החידה, אתה יודע איזה כוונות עשה מנוח? תשמעו מה כותב מרן החידה. תדעי שמרן החידה היה מקובל גדול. עד תפקוף י' ג' ד' בשבט, הוא היה פה בירושלים, בגיל 26 הוא גלה. עד שהיה סיפור עם הרב אליהו, שהוא טיפל בו, שהביאו אותו. אבל תשמעו טוב. מרן החידה אומר, עברתי על הכוונות של מנוח, שכותב רבנו הארי, מה הוא עשה באכילה. ואחד מריבו אינו יודע לכוון אותם. אוי לאותה בושה, אפילו עמי הארצות לא אנחנו נקראים. שומעים מה כותב, מרן החידה. ולכן אדם צריך להתבונן. אתה רואה משהו, למה אני אומר את זה? אדם רואה משהו, כתוב משהו ברבותינו. איך המורה הזה, איך התנא הזה, איך עשו כזה דבר? או לא, תבדוק מה אומרים רבותינו, מה מתכוונים. צריך להבין מה הם אמרו.
אין לנו מושג והשגה. רבנו הגר"א, אתם יודעים מה הוא אומר? אם הייתי בדור התנאים, אני לא יודע אם הייתי סנדלר אפילו. שמה כותב הגר"א? הגר"א, שהוא הרים ביום שבת, מרן בשין ח' באור החיים, יש דברים שנקראים מוקצה. הוא בא לברך, מרן כותב, גם במם וב סעיף ג' חייב אדם לברך בכל יומי הברכות, וגם ברית צדיק, סעיף א', ירבה בפירות ומגדים ומיני ריח כדי להשלים מהברכות. רבנו הגר"א רצה להשלים ברכות. במקום להרים את הפרי, הרים את מה? את הקליפה. הוא בא לברך, הוא רואה את זה, הוא ישב בכיסא ביום שבת. הוא נפל מהכיסא על הרצפה והתעלף. אדם היום הדליק טהור בטהור, אשתו מחייכת, אומרת לו, שוגג. שוגג. בחיוך. אם היה בית המקדש, היה פר $1,000 צריך להביא. גם הייתה מחייכת, לא אומרת לו, שוגג. שוגג, פר צריך להביא. מה זה שוגג? שוגג, צריך לשלם, להביא פר לבית המקדש. רבנו הגר"א הרים את הקליפה במקום הפרי בטעות. הוא הסתכל על זה, הוא נפל מה... התעלף. נפל על הרצפה. אשתו הרבנית העירה אותו, אומרת לו, מה אתה רוצה? הנה, תראה, אני אוכלת את זה, זה נאכל, זה לא מוקצה. הוא עדיין לא נרגע. מבינים את המשמעות, את העניינים? אומר רבנו הגר"א, תדע, אם הייתי בזמן התנאים, אפילו סנדלר לא הייתי. ואותו רבנו הגר"א, הוא לא היה יוצא מהבית. אנשים היו באים, נגיד, לקבל ברכה ועצה וכדומה, היה מקדיש שעה ביום. שעה ביום. פעם אחת נכנס אליו איזה מישהו, אומר לו רבנו וזה, יש לו בת, שהבת הרבה זמן כבר לא הולך לה, לא מתחתנת. אולי רבנו ייתן ברכה איזה משהו, שהבת תתחתן. בת כמה הבת? הוא אומר לו כך וכך, אומר לו הגר"א, יש לי מישהו בשבילה, מישהו טוב. יש לו רק איזה משהו קטן שולי, אבל הכל בסדר איתו, אני ממליץ על השידוך הזה. אומר, טוב רבנו, אני, אין בעיה, אני אלך להגיד לבת, אבל אולי כבודו יגיד לי מה זה המשהו שולי הזה שלא זה, לא, סך הכל הוא עיוור מלידה, לא משהו רציני. סך הכל. תראה איזה תמימות. הבן אדם הזה הלך, אמר לבת שלו, הגר"א אמר, יש מישהו שניטל מאור עיניו, הוא לא רואה מלידה, אבל תדעי, הוא אדם טוב, הגר"א ממליץ עליו לשידוך. אמרה לו, אבא, אם הגר"א אמר, אני מוכנה, זה לא מעניין אותי. תראה מה זה אמונת חכמים. תראה מה זה אמונת חכמים. הוא חזר לגר"א, לגאון מווינה, אמר לו רבנו, הבת שלי אמרה, אם אתה לא אכפת לה, הוא רואה, לא רואה. אתה המלצת עליו? בגלל שהמלצת עליו, היא מוכנה להתחתן איתו. אמר הגר"א, היא שמחה על הדיבור שלי, אני עורך לחופה בקידושין, תגיד לה. עכשיו הגר"א לא יוצא מהבית. שמעו שהגר"א עורך חופה וקידושין בווילנה, כל וילנה הגיעה לחתונה לראות את פניו הקדושות של הגר"א. הגר"א מגיע, עומד מול החתן, מול הכלה, מחזיק את הכוס, אומר, רבותיי, אפשר להגיד משהו לפני שמברכים? כן, כן, רבנו יגיד. שמעו מה אמר הגר"א, איזה קודש קודשים. הגמרא במסכת קידושין מ"א, אמר רב יהודה, אמר רב, אסור לאדם לקדש את האישה עד שלא יראנה. לכן, אני גוזר במעמד קדוש זה שהחתן יפקח את עיניו ויקדש את אותה אישה. זה לא אמונה. מה זה? ביטחון. זה ביטחון, זה מעל אמונה. החתן פקח את עיניו, תשמעו, כל וילנה עידו. והוא קידש את אותה אישה. הוא נשאר ככה כל ימיו עם עיניים שהכל היה בסדר. אמרו לגר"א רבנו, מעשה ניסים זה. אמר להם, מה פתאום? זה לא אני, זה לא קשור אליי. מה לא קשור אליך, כבודו? אמר, אני לכן אני אומר שהחתן יפקח את עיניו. אמר, חס ושלום, זה לא אני, זה החופה וקידושין. מה החופה וקידושין? אמר, תבינו, במעמד הר סיני, צריך להתבונן בראשי מה שהוא כותב, כל אדם שהיה חולה, היה לו כאבי ידיים, לא היה לו כאבים. תופי כולם. היה לו כאבי רגליים, מי שלא ניתן מאור עיניו, היה רואה. משה רבנו עליו השלום שואלים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא עשה אותו מגמגם, לא נתן לו ללכת לפרעה, שהוא מדבר כמו שצריך. הוא רצה לקדש, כולם הכירו שמשה רבנו היה מדבר, היה לו קשה לדבר. איפה התרפא משה רבנו? מעמד הר סיני. לקדש שם שמיים. משה רבנו יכל לרפות אותו הקדוש ברוך הוא במקום לפני שהוא הולך לפרעה.
יש לזה עוד כמה טעמים. אבל לקדש שם שמיים במעמד הר סיני, כולם התרפו. אמר להם הגר"א, אז גם פה, החופה וקידושין, הכל עומדים ממעמד הר סיני. הנה, והיא קולות וברקים. איזה קולות וברקים באולם היום עושים? ישבתי באולם, רציתי לאכול דג, תאמינו לי, לא אכלתי לאכול. תמיד שמים אותי ליד רמקול, אני לא יודע מה אני אשב, שמים אותי ליד רמקול. אני רוצה לאכול, דג. אני חושב, עכשיו אני מפלפל. זה חמירה סכנתא מאיסורא, עכשיו אני רוצה לאכול את הדג, אני לא יכול. אתה רוצה לשפוט, לשתות, נשפך עליך קולה. אז אתה רואה, היום יש קולות וברקים. והאולם כולו עשן, מה זה? עשן כבד מאוד יש שם. אבל העשן ששמים באולמות, זה לא מטעם מעמד הר סיני. למה? אם אדם, אם שמים קולות וברקים, רעש גדול ועשן, למה עשן? אם אדם ייכנס למטבח, יראה מה שעושים שם, אז הוא לא היה אוכל. לכן עושים עשן עד שהוא יבוא ויראה, מישהו סיפר לי באולם, תשמעו מה הוא סיפר לי. נפל מנה על הרצפה, הרים את זה עם הגב וזה, ושמו את זה חזרה. שראים, אדם שאני סומך עליו שאמר לי את זה. לא רואים. זה מביאים את זה יפה, מביאים את זה זה. אבל צריך לדעת. יש דברים שאם היינו רואים איך עושים אותם, לא היינו אוכלים את זה. יש דברים שאם היינו רואים בפועל איך מכינים את זה במפעל, לא היינו אוכלים את זה. 100%, תדעו. אבל מביאים לנו את זה יפה, עם שוקולד למעלה, עם אגוזים, עניינים ודברים. אבל צריך לדעת, חופה וקידושין יש לה כוח גדול, כותב הזוהר הקדוש. אומר, זה נראה לכאורה דבר פשוט, הרי כולם צריכים לעמוד בחופה וקידושין. למה? כי השכינה הקדושה יורדת, כותב רשב"י. הסבא והסבא של הסבא והסבתות, כולם יורדים במעמד החופה וקידושין. יורדים כולם. ולכן למה צריך לעמוד? מפני כבוד השכינה. כשמתחיל החופה, צריך לעמוד. אפילו אדם יושב 50 מטר מרחק, האולם גדול. לא משנה, אתה צריך לעמוד. למה לעמוד? אז ישתדל בברכות ולשבת. אם הוא לא יכול, לא יכול. אבל צריך לעמוד. למה אנחנו צריכים לעמוד? צריך לעמוד מפני כבוד השכינה. יש אדם, בפרט, תדעו לכם, החומר הכי גדול, החומרה הכי גדולה, אלה שנמצאים בתוך החופה. יש מחזיקים, נכון? את הטלית מסביב. שם צריך לזהר לו לדבר דברים בטלים. יש שם קדושה, שכינה שורה. הוא שואל אותו בטלפון, הוא מחזיק, נו, מה עשת ביתר אתמול? בא עכשיו ביתר. מה ביתר עכשיו? אתה עכשיו נמצא בתוך חופה וקידושים, מה קשור? יש קדושה, יש רוחניות שם. אדם צריך להיזהר. למה? אומר הזוהר, באותו רגע ששמים ומתחילים, השכינה הקדושה יורדת. ולכן אדם צריך לשים לב. יש מקומות שהשכינה שורה. מרן כותב, בנון ה' סעיבה באור חיים, תדע, כל מקום שנמצאים עשרה השכינה שורה. בבית הכנסת. ולדוגמה, יש נגיד מניין מצומצם, 10 אנשים. אחד מהם רדום. אני ישנה וליבי ער. הוא ישן. אומרים קדיש? הוא צריך להעיר אותו. מרן אומר, אם אתה יכול להקיץ אותו בשביל לזכות אותו, לענות, אמן, יהיה שם רבה, זה דבר גדול. אבל אם לא, שימשיך לישון. יש אנשים שכתחילה לא טוב להעיר אותם, אבל לא משנה. זה, תתן לו להמשיך לישון. למה? כי יש 10. שיש 10, שכינה שורה ואפילו אחד ישן. אז זוהר החמיר. אבל מרן פסק בבית יוסף, ושם בית יוסף קצר, הוא פסק כדעת רבו רבי עקוב רב, כל מקום שיש 10 שכינה שורה. יש לנו הרי גמרא מפורשת, מסכת ברכות ל"א. הגמרא אומרת, וחנה היא מדברת על ליבה, רק שפתיה נעות, וקולה לא ישמע. ויחשבה עלי לשיכורה, ויאמר אליה אלי, עד מתי תשתכרין? ותאמר, לא אדוני. מרן העתיק בכמה סימנים את כל העניין הזה, הדיבור של חנה ואלי. שיכור, מפה לומדים. עד מתי? מה אמר לה? עד מתי? מכאן לשיכור, שאסור בתפילה. מרן העתיק את זה בצדיק ת'. אתה ביום פורים, הנה עוד מעט פורים. אתה רואה מישהו, יש 9 אנשים, כבודו יכול לבוא להשלים לנו מניין? אומר, למה לא? אין בעיה. משחק אותה כאילו נוהג, אומר, תן לי מקום, שם רוורס, עולה אחורה, נכנס ברוורס לבית, הוא יתן לחנות את האוטו, הוא שיכור זה. שיכור או לא שיכור? יש בן אדם בא לתחנת דלק, אומר לה, המתדלק אומר לו, אשראי, אומר לו, אשראי, ואשרי חלקך, ואשרי לדתך. שיכור ודאי זה בן אדם הזה. אבל זה, אתה רואה אותו שיכור ודאי, הוא יכול להשלים מניין, כותב מרן?
הוא אומר לך, תן לי להחנות את האוטו, הוא עושה את עצמו כאילו חונה, כאילו נכנס. הוא שיקור. מצטרף למניין, לא עולה שליח ציבור. יכול להצטרף. אלא אם כן הוא שיקור כלות. אבל אם שיקור לא כלות, הוא מצטרף לעשירי. למה? כי יש עשרה. מדין ישן. אמרנו ישן מה? גם מצטרף. אז גם שיקור. אבל שליח ציבור לא יעד. אמר רבי אליעזר, השליח ציבור שהוא לא הגון, חס ושלום בר מינן, מביא אף לציבור. הרי הוא צריך לבין חסד ורחמים. חזן, כותב המרשל, זה מלשון חוזה. חוזה ורואה מה חסר לציבור. ואם עולה בן אדם שהוא, יש אנשים שבר מינן מחלל שבת, הוא רוצה לעלות שליח ציבור, עם כל הכבוד, רוצים לכבד אותו, אבל אין לנו אפשרות כזאת, מה לעשות? או יש אנשים שהם עשרה, הוא רוצה לצרף ילד קטן. תשעה וקטן. תעשה מצווה, תצא משם, תברח, תבטל להם את המניין. כל מקום שיש עשרה, עשרה גדולים, זאת אומרת, עשרה אנשים מעל גיל מצוות, זה אפילו אחד ישן ואפילו שניים יכול. וכן, לפעמים, אדם צריך לשים לב, הוא, יש לו מניין ערבית. שניים נשארו, מחכים, הם באים, רוצים שלא, שיהיה לכם מניין, והם מחכים, במקום ללכת הביתה. ויש אנשים מתפללים בעולם האצילות, הולך לראות איפה הוא במגן אברהם. סיימנו כבר את התפילה, איפה הוא זה, עד שיסיים עוד חצי שעה. עכשיו, שישה סיימו, רוב מניין, תגיד לשליח ציבור, תגיד כדי שתתקבל. האנשים פה, אתה לא יכול לבוא עכשיו, זה צורך ציבור, האנשים פה עכשיו צריכים להגיע, עשו לך טובה, נשארו להשלים מניין, אל תזה. ביום השם לקוצרים, השם עמכם, לא לבוא ולחכות. יש אנשים שמחכים, עושים לך טובה, תתחשב בשני, תתחשב בזולת. וזה דרך אגב מה שקראנו אתמול. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הרי מה זה ואלה המשפטים? וו החיבור בא לחבר את מה שהיה. מה זה ואלה המשפטים? ואלה המשפטים, תדע, שיש דברים שזה בין אדם למקום. יש דברים שזה בין אדם לחברו. זה לא רק בין אדם למקום. דברים שבין אדם לחברו הם יותר חמורים. יותר חמור וזה קשה. יש בן אדם מעצבן. אתה רק רואה את הפנים שלו, הוא מעצבן אותך. יש אנשים אדישים, מה זה אדישים? עד שהוא זז, זה צריך עשן מהאוזניים. יש אנשים, זה, איך אומרים, זה עבודת המידות, זה קשה. עבודת המידות זה דבר קשה. האדם צריך להיות סבלן. על משה רבנו מה כתוב? האיש משה ענב. מה כותב ראשי? סבלן, סבלנות. ואלה המשפטים, אדם צריך להיות גאין אדם לחברו. בן אדם רוצה להוציא מרפסת, הוציא אישורים, הוציא הכל. תשמע, אתה סוגר לי את השמש. איזה שמש? אין לך מרפסת, הצד שלך, הצד שני בכלל. איזה סוגר לו את השמש? על מה אתה מדבר? עין לא טובה יש לו. זה קשה. זה לא שזה קל, זה קשה. אבל רגע, אתה שומע מהאנשים שהוא ביקש ממני, חתמתי לו ונתתי לו ועזרתי לו, הוא בא מחזיר לי הפוך על הפוך. נכון? הוא לא בסדר. זה משלם רעה, אתה לא טובה, בר מינן. עשה לך טובה, בן אדם, אתה משלם לו רעה, אתה לא נותן לו, למה? קודם כל, שו"ת באר שבע, תדעו לכם, הראשונים והאחרונים כותבים, על פי הגמרא במסכת גיטין ח', התוספות שמה. אחד הדברים, המצוות החשובות ביותר, זה יישוב ארץ ישראל. אדם שקונה בית בארץ ישראל, אדם שמרחיב את הבית, אדם יש לו בית, עשה הרחבה, הוא צריך לעשות חנוכת הבית. יש חנוכת הבית? חנוכת הבית אוכלים בשר? ואם חל בתשעת הימים? נשאל אחרת. מה יותר גדול? ליל ברית יצחק, שיש לו חשיבות גדולה ועצומה מאוד, הלימוד שעושים לילה קודם לתינוק, וככה הם נוהגים בבגדד. היה להם כיסא קטן כמו של סנדק קטן, והיו מביאים את התינוק, שמים אותו עליו, כל הלילה לומדים שמה, ואחר כך היו עושים את זה, לא חצי שעה וסעודת. איך? כן, כן, כן. עכשיו שימו לב טוב, מה יותר חשוב? ליל ברית יצחק? או חנוכת בית. לא נגע ולא פגע. חנוכת בית הרבה יותר גבוה. ליל ברית יצחק בתשעת הימים לא אוכלים בשר. לא נקרא סעודת מצווה לעניין בשר. חנוכת הבית מביא בשר. מכאן אתה למד, לכתחילה. למה? אין לך יותר גדול מיישוב ארץ ישראל במצוות.
אדם קונה בית בארץ ישראל, זה נקרא יישוב ארץ ישראל, זה אחד המצוות החשובות, כתבו הראשונים והאחרונים. התוספות בגמרא, גיטין ח', אני אתן לכם דוגמה, אדם הגיע ביום שבת, יש מקומות שגרים, לצערנו, גם יהודים וגם ערבים. נגיד, לוד, רמלה, פה פסגת זאב, באותו בלוק, ערבים ויהודים ביחד, אתם מודעים לכך, כן? שימו לב טוב, היהודי חוזר מבית הכנסת ביום שבת. פוגש אותו ישמעאלי, השועל הזה, אומר לו, אתה יהודי טוב, אני מוכר את הבית. עכשיו, יהודי, הוא לא יכול בשבת לבוא להגיד, כך מרבי מרן באור החיים ש"ז, דין אמירה לגוי, יש איסור שבות, דין אמירה לגוי זה שבות, כותב הרמב״ם. לא יכול להגיד לו סתם בשבת, תחתום לי פה, תעשה לי כאן, תעשה לי כאן. לא אומרים, למה שלא תהיה השבת קלה בעינינו. לא כל דבר מותר להגיד לו. פה אתה יכול להגיד לו, קח דף, קח עת, תרשום. את השם שלו, תעודת זהות, כך וכך, שאתה מוכר את הדירה לי. איך מותר? אומרים התוספות והרמב"ן, כי יישוב ארץ ישראל, אין לך דבר גדול ממנו. שומעים? אין לך יותר גדול מיישוב ארץ ישראל. זה דבר גדול, דבר עצוב. מרן כותב, בשין למד חץ סעיף ב' באור החיים, אומר השולחן ערוך, היום לא נוהגים את זה כל כך, אבל תדעו שהיו נוהגים את זה בחוץ לארץ ככה, וסיפרו לי כמה אנשים שהיו נוהגים ככה. מה היו נוהגים? החתן והכלה היו במי מרגישים מה זה שבע ברכות. החתונה היה שמחה, היה עוד שבעה ימים שמחה לא פחות מזה. איזה הרגשה הוא נותן להם? מחכים להם אנשים, 200 עניין בשבע, מחכים לו כבר ברבע לשבע, מחכים לו ליד הבית, הציבור, מלווים אותו עד הבית הכנסת. סיים, מחזירים אותו לבית. בשבת היו מביאים גויים, והיו מביאים מתופפים להם. ואם היהודים מלווים, והיהודים מתופף, הגוי מתופף, אסור ליהודי לבוא ולעשות כלי שיר, על פי דעת הגמרא בביצה למד. אבל הגוי היה מתופף ומביא כלי מנגינה, כך הוא מלווים אותו לבית הכנסת, אחרי בית הכנסת הם מחזירים אותו. תשאלו אנשים מבוגרים, עוד יגידו לכם שהם זוכרים את זה, שכך היה, או אנשים שעלו משלב יותר מאוחר, כך היו נוהגים בחוץ לארץ, כך היו נוהגים. אז למה מותר? כי גם חופה וקידושין זה דבר גדול מה שהזכרנו לפני כן. יש שני דברים שהם גדולים מאוד. חופה וקידושין וישוב ארץ ישראל. יש שני דברים גדולים מאוד. אז אדם אומר, טוב, מה זה? זה נראה דבר פשוט. ליל ברית יצחק, מביאים את הכיסא, ברית מילה. המצווה היא למחרת. העניין גדול, ודאי שאנחנו צריכים לעשות ליל ברית יצחק. אבל אם יוצא בתשעת הימים, לא אוכלים בשר. ישוב ארץ ישראל, אדם קנה בית. אפילו בתשעת הימים, הוא מביא הלכה למעשה בשר, ואוכלים בשר ושותים יין. למה? שאין לך דבר גדול יותר מיישוב ארץ ישראל. אז אדם שמתבונן על המצוות, הוא רואה שהמצוות, זה, מה יותר גדול? אנחנו יודעים מה יותר גדול? לכאורה אדם אתה שואל אותו, מה? קניתי בית. נכון, קשה היום לקנות בית. אבל קניתי בית. מה, זה יותר גדול מליל ברית יצחק? כן. מפורש. הלכה למעשה כן. נפסק להלכה. להלכה עמו פוסקים, אוכל בשר ושותו יין. למה? כי שוב ארץ ישראל זה גדול, זה דבר עצום. אז אנחנו לא יודעים מה כוח המצוות. אדם יודע מה הוא כוח המצוות? אדם אומר, תשמע, אני סך הכל בבוקר מתעטף בציצית. אבל תדע לך, שאדם מתעטף בציצית, יש כוונה פשוטה שהוא צריך לכוון. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. וראיתם אותו, מה כתוב בתורה? וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. זה הכוונה הפשוטה שאדם צריך לכוון. ולכן, כוח המצוות הוא כוח גדול מאוד. אדם לא יודע איזה מצווה יותר גדולה, לא יותר גדולה. ולכן, באה התורה וכותבת, ואלה המשפטים, עם וו, וו החיבור, אלה המשפטים, גם בן אדם למקום, בן אדם לחברו. אם אדם לא ילמד מה זה בן אדם לחברו, הוא לא ידע. אדם חושב שהוא צריך ללמוד, נגיד עכשיו סוגיה, אז הוא צריך ללמוד את הגמרא, ראשית, תוספות, ראשונים, עד שמגיע למרן והלכה למעשה, במקום נושא כליו. אבל תדעו, אומר הרמח"ל, יש דברים שאדם צריך לעבוד עליהם. אדם אם לא ילמד אותם, לא ידע אותם. הוא אומר בן אדם, תשמע, זה איזה ענב זה. מאיפה אתה יודע שהוא ענב? מה, בגלל שהוא הולך ככה? בגלל שאתה בא ועושה לך ככה? הוא יביא לך כוס תה? אתה נכנס לבית הכנסת ועושה לך ככה? זה נקרא ענבה. זה לא קשור. לא נגע ולא פגע, אין שום קשר לענבה. תדעו לכם, אדם יכול לשבת ככה ולהיות, מה זה גאוותן? לא אני אומר את זה, מסילת ישרים אומר את זה.
יש אנשים חושבים שהוא כל כך ענב שהוא כבר לא צריך את הכבוד. והוא עושה מעשה של מעשה ענבים, הולך יושב בחור בסוף, הולך עם כל הקטנים יושב, הוא עושה מעשים כאילו שהוא ענב. זה לא קשור לענבה בכלל. אם אדם לא לומד, הוא לא יודע. משה רבנו, איש האמת, זכרו את תורת משה עבדי. מה הוא אמר? אמר לעם ישראל, תסתכלו, כדאי לקרוא את זה לא בשבת, כי זה עצוב. בשבת לא כדאי לקרוא את זה. למה אני אומר לכם? אני שהתחלתי איתי פעם לומד עם המשפחה כמה דברים, פרקים בהלכות מעם לועז, הגענו לדברים ד' עמוד ת' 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 רזיין ועל ה-30 דפים. הגענו לזה, אמרתי להם, עדיף לא לקרוא את זה, שזה עצוב. משה רבנו רוצה להיכנס לארץ ישראל, וואי, מה עושה, וכמה תפילות, דברים מרגשים עד מעות. משה רבנו אומר לעם ישראל, שם כותב הרב, רבי יעקב קולי, אומר להם, תגידו לי 3 פעמים, מחו לך. למה? כי הרבה פעמים ציערתי אתכם. משה רבנו, והתורה כותבת עליו, והאיש משה, ענב מכל האדם. למה הוא עשה את זה? בשביל לזכות אותם. זה לא קשור לענבה. משה רבנו שהיה רוצה להגיד משהו, היה אומר משהו. הנה, ענב מכל האדם, זה לא קשור לענבה. ולכן אם אדם לא לומד, הוא לא יודע. אם אדם לא לומד מה המידות, מה הוא, מה זה מידת הזריזות, מה זה מידת הזהירות, מה זה הנקיות, מה זה טהרה, מה זה יראת החטא, מה זה ענבה, מה זה החסידות, הוא לא יודע. אנשים כותב הרב חל חושבים, חסידות, אנשים כבר נהיה להם מושג, חסידות זה אדם שיש לו פאות, שטריימל, גרביים על, על המכנסיים. זה חסיד. ראשון. זה לא הכוונה בכלל של רבותינו. אולי הוא שייך לחסידות, אבל מי אמר שהוא חסיד? מה זה חסיד? מה זה חסיד? מתחסד עם קונו. מה זה חסידות היום? אתם יודעים שאנחנו מאוד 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 רחוקים, הוא כותב את זה בתחילה, בהתחלת המסילת ישרים, הוא כותב שאנשים פשוט טועים, שאנשים חושבים שזה החסידות, אבל זה לא קרוב, זה לא קרוב, והוא ממש מוכיח פה, ראה אין דברי החסידות והנה היראה ואהבה וטהרת הלב דברים מוטבעים באדם, אלא דבר ודאי שצריכים הם לאמצעים ולתחבולות לקנות אותם. ולא תחשוב, אומר, שהחסידות, שרוב האנשים שידעמו, רוב בני האדם, שחסידות תלוי באמירת מזמורים, הרבה וידועים, ארוכים מאוד, צומות קשים, טבילות קרח ושלג. כולן דברים אשר אין השכל נח מהם, זה בכלל לא חסידות, זה לא קשור אחד לשני. זה ההפך, החסידות האמיתי, הנרצה והנחמד, רחוק מציור שכלנו, אומר הרמח"ל. זה לא קשור בכלל לחסידות. אלא מה החסידות? אתם יודעים מה החסידות האמיתי? הוא כותב בתחילת ספרו, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה היא שיתברר ויתעמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. זו חסידות, שהוא יודע מה אני עושה פה. אומר הזוהר, יש אנשים עושים לך חשבון, עושים לך תוכניות 200 שנה קדימה. ובגיל 89 הוא עושה שיפוץ כללי בבית. שומעים? למי אתה עושה? ועזבו לאחרים חילה. אז אתה צריך להתבונן. אומר, מה זה חסיד? מה זה חסיד? יסוד החסידות. ושורש העבודה התמימה היא שיתברר ויתעמת אצל האדם החובתו בעולמו. מה אני עושה בעולם הזה? העולם הזה הוא פרוסדור. יש מישהו שנשאר פה? תסתכלו בילקוט מעם לועז, דברים ד' ת' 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 רזיין. אין אדם שנשאר פה בעולם הזה. משה רבנו, משה רבנו אומר, ריבונו של עולם, לא אמות כי יחיה. ואספר מעשייה. למה אני רוצה לחיות? לספר את המעשים שלך, לא אמות כי יחיה. בשביל לספר, ולספר מעשייה, אני רוצה לספר על הנפלאות שלך, הגדולות שלך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תסתכל מהאדם הראשון, מישהו נשאר? אדם הראשון, אברהם, יצחק, יעקב, השבטים הקדושים. מישהו נשאר? אומר לו, אני שונה מהם. כך אומר משה רבנו, אני שונה מהם. במה אתה שונה מהם? אני הייתי 40 ו-40 לילה, אף אחד לא היה. אמר לו, נכון. אמר לו, ריבונו של עולם, יש פה עוד דבר שאני רוצה להגיד לך. למה אתה עובר על התורה שלך? מביא, זה אחד הדברים שהוא כותב שם רבי יעקב קולי.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, למה אני עובר לתורה שלי? אתה כתבת בתורה הקדושה שלך, ביומו תיתן שכרו. 40 שנה נתת לי לראות בצערם של ישראל. בשמחתם לא תיתן לי לראות. תשמעו, זה מרגש. משה רבנו בוכה שם. 40 שנה נתת לי לראות בצער שלם, בצערם של עם ישראל. בשמחתם לא תיתן לי לראות. איפה ביומו תיתן שכרו? הקדוש ברוך הוא מפייס את משה רבנו. זה הנשמה היחידה שלא רצה לצאת מגוף האדם. אנחנו שרים בשבת לפעמים, ביתי צאי מבית כלא. מה זה בית כלא? אומר הרמח"ל, תדע, הנפש היא מהעליונים. הגוף בשבילה זה בית כלא, העולם הזה זה בית כלא בשבילה. למה? כי היא מהעליונים הנפש, היא לא מהעולם הזה, היא מהעליונים. תביא לה כל מעדני העולם. תגיד עכשיו, אדם פשוט מתחתן עם בת המלך. כל מה שתביא לה, קטן עליה. מה תביא לה? תביא לה, איך קוראים לרכב הזה? טסלה? יש לה מרצדס. מה היא צריכה? מה תביא לה? סטייק? יש לה בבית שף פרטי. היא בת המלך. אומר הרמח"ל, הנפש אותו דבר. זה רמח"ל, מסילת ישרים. הנפש היא מהעליונים. אם תביא לה כל מעדני העולם, הכל בשבילה אבל. למה? היא לא שייך בשבילה. כי היא מהעליונים. היא לא שייכת לפה. ולכן אדם צריך לדעת, משה רבנו עליו השלום, זה הנשמה היחידה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר לנפש, לנשמה שלו, ביתי צאי. היא לא רוצה לצאת מהגוף, אומר שם, תראו, הרב שם כותב את הדברים המרגשים האלה. ריבונו של עולם, תשאיר אותי פה בגוף של משה. יש גוף יותר קדוש ממשה רבנו? אבל הוא אומר, אני אשים אותך מול שרפים, קרובים, חיות הקודש, הכל למעלה. לא, אני רוצה להישאר פה. למה נשמתו של משה לא רוצה לצאת? מי יגיד לי? הקדוש. בסדר, אבל למה? עדיין. יש הרבה קדושי עולם שאתה רואה שהנשמה שלהם רצתה כן לצאת. הוא היה בדיוק כמו העליונים. לא אוכל, לא שותה, לא כלום. עומד כל הזמן. בואו תשמעו טוב. אתה קרוב. תשמעו טוב. אין שום חידוש בנשמתו של משה אם היא בגוף, הוא מתחת לכיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא מדבר איתו 24/7. פה אל פה, ולא בחידות, לא בחידה. מתי שהוא רוצה, באותו רגע. לא היה חידוש בעניין הזה, כי משה רבנו היה מדבר והייתה לו רוח קדושה 24 שעות. ולכן זה היה, הנשמה של משה אמרה, אני מעדיפה פה בגוף הזה. עד שאמר, ביתי צאי, אל תאחרי. ומשה רבנו שם כותב הרב, דברים מרגשים מאוד, 30 יום לפני יום פטירתו, זין בשבט, עוד 30 יום למשה רבנו, עוד 29 ימים, עוד 28 ימים, עוד 10 ימים, כל יום הייתה יוצאת בת קול, עוד 7 ימים, עוד 5 ימים, עוד 3 ימים, עוד יום אחד. עוד 24 שעות, 20 שעות, 10 שעות, 5 שעות. משה רבנו מתחיל לבכות, לא רוצה. וכמה הוא מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, תראה שם הדברים מעניינים מאוד. אז אתה רואה, אומר הרמח"ל, מה יסוד החסידות? אנשים חושבים טבילות קרח, שלגים, עניינים. רחוק, רחוק מציור שכלנו, זה לא קשור לחסידות. ההפך הוא הנכון. אומר הרמח"ל, מה זה יסוד החסידות? יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה היא קודם כל שיתברר אצל האדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. כל כך עמל, למה? תשים לב, תתבונן. והנה הורינו חכמנו זיכרונם לברכה שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו שזהו התענוג הגדול מכל העידונים שיכול להימצא. נכון שהעינוג הזה זה לא בעולם הזה, זה רק אמצעי, המצוות זה אמצעי לעולם הבא. אבל הזמן הזה עובר, אומר הזוהר, אנשים עושים תכנון 200 שנה קודם, על קדימה. למה? תתבונן, הזמן עובר מהר. כל רגע ורגע זה זמן היסטורי, לא יחזור הזמן הזה. ולכן אדם, מה שהוא עשה, את זה הוא לוקח. מה שהוא עשה, זה מה שהוא לוקח איתו. וזה אדם צריך לדעת, להתבונן, לפקח, לראות. ואומר הרמח"ל, תדע, אני אגלה לך דבר חשוב מאוד. אדם צריך להתבודד עם עצמו, לחשוב. מה זאת אומרת? שהוא יושב לחשוב מה אני עושה במצוות, איך אני עושה את המצוות. אני מניח תפילין, נכון, אבל איך אני מניח תפילין? אני מדבר בשעת התפילה?
אני מברך. איך אני מברך? הוא אומר שלא יהיה משקלו ערעי, אלא יקדיש לזה זמן, וכך הוא יוכל לעלות מעלה מעלה בדרך השם. זה שהוא מקדיש זמן, איך אני מברך, איך אני מתפלל, איך אני מניח תפילין. יש אדם אומר, אני לא יכול להשתנות. מה זה לא יכול להשתנות? אתה לא רוצה להשתנות, אין כזה דבר. אדם יש לו את הכוח, זה קשה, אבל יש את האפשרות, התורה נתן לנו את האפשרות. יצרו של אדם יתגבר עליו בכל יום, הגמרא בסוכה נון ב' אומרת. כל יום יתגבר עליו. אילולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. האדם לא יכול. הוא יכול לבוא להשתלט על היצר הרע? הוא לא יכול. הוא מאש, אבל הקדוש ברוך הוא עוזרו. בדרך שהאדם הולך, והמוליכים אותו. איזה דרך אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, יש חיים, יש הפוך, אבל הוא בחרת בחיים. בחרת בחיים. אומר הרמח"ל, אני אתן לך כלל, דבר פשוט. כשאתה רוצה לעלות, קודם כל תדע. אדם רוצה לזהירות, להיזהר בדרך השם. איך תיזהר? יש דבר אחד שתדע אותו. יש דבר שנקרא טוב, יש דבר שנקרא רע. בדבר הטוב תדבק, בדבר הרע תתרחק. מהו הטוב האמיתי ומהו הרע האמיתי? מה שהטוב האמיתי ידבק בו אדם. מה שהוא הרע יתרחק ממנו. זה קודם כל, זה שלב ראשון. שאדם קודם כל מתרחק מהרע. אתם יודעים, הרבי מחב"ד הראשון אמר, יש אנשים, אתה מסתכל עליהם, אני שונא אותו, אבל כתוב לא תשנא את אחיך בלבביך. לא משנה מה הוא עושה. הוא אומר, את מה אתה צריך לשנוא? הרי דוד אמר, משנאיך השם, ישנא. אז את מה לשנוא? לשנוא את הרע שבהם, לא אותו. את הרע שבו לשנוא, לא אותו. זה דבר שיעזור מאוד לבן אדם. אתה שומע מאמרים ודברים, אבל אתה צריך להבין, שיש פה דבר שצריך להבין אותו. כשאדם לומד את הדברים האלו, אז זה דברים אחרים. זה כמו שאתה לומד סוגיה, אתה מבין? גם פה אותו דבר. אדם שלומד, הוא יכול לעלות גבוה גבוה מאמצענו, כשאדם עושה את זה. ואני אסיים עם משהו שסיפרתי לכם פעם, תשמעו טוב. אדם יכול לעלות, הרי מהתורה, פנחס, אתם יודעים איך הוא עלה מכה אחת, פנחס? יודעים שמלאכי השרת רצו לפגוע בו בפנחס? למה? הוא עלה גבוה גבוה מאמצענו. מכה אחת הוא על הגבוה. למה זה דומה? אתם זוכרים את הרכב הסוסיטה של לפני 40 שנה, 30 שנה? אתם זוכרים את הרכבים האלה? היית נוסע לאילת, חוזר כבריולט. למה? הגמלים היו אוכלים את הגג. אז היה איזה בן אדם ככה, יש לו סוסיטה, רוצה לעלות לירושלים, לכותל, להתפלל. אז הוא עומד ברמזור ככה לפני שהוא עולה כביש מספר 1. הוא רואה שם נהג מרצדס, אומר לו, כבודו, אולי יחסה טובה, אולי יכול לעלות את התעליות. אני רק אתן לך צפצוף, תקשור אותי, אתה לא צריך, אתה לוחץ לכפתור ושחרר אותי. אולי כבודו יעשה את זה. הוא אומר לו, תשמע, אני לא מתאים לי הדבר הזה, אני נוסע מהר. הוא אומר לו, לא, רק תעלייה, תעלה, אני אתן לך צפצוף, תלי, תעשה טובה, הלך לכותל, מצווה, נתפלל עליך. הוא אומר, בסדר, יאללה, תקשור את עצמך. הם מחכים ברמזור, פתאום המרצדס ספורט הזאת בא לו BMW ספורט מצד שני. אחד מסתכל על השני, תחרות, איך אפשר? זה יצר הרע גדול. מרצדס חדשה, BMW חדשה, כביש ירושלים, לא יעשו תחרות? אי אפשר שלא. סוגרים את החלונות, כל אחד מפעיל את המוזיקה, מתחילים להרביץ. 60, 70, 80, 90, הסוס אותו מאחורה, צופר לו, הוא שכח אותו בעל המרצדס. 100, 120, 140, הסוס איתה צופר, 160, 180 כמש, הסוס איתה יוצא לו עשן מהאוזניים כבר. שוטר קולט אותם ברדאר, רודף, עוצר אותם. מסתכל על המרצדס, מסתכל על ה-BMW, מסתכל על המרצדס, מסתכל על ה-BMW. הוא אומר לו, בעל המרצדס, כבוד השוטר, אתה רוצה לתת דוח, תיתן, מה אתה מסתכל? הוא אומר, שמע, אני לא מבין את זה. אני לא קולט. הוא אומר, מה אתה לא קולט? איך יכול להיות, כביש ירושלים, תל אביב, מרצדס ספורט חדשה, BMW ספורט חדשה, 180 כמה, סוסית מאחור הצופר, רוצה לעקוף. איך יכול להיות כזה דדבר? זה לא לימדו אותי. אלא מה? תשמעו מה אומרים רבותינו. אדם לפעמים עושה מצווה. הוא נראה לו סוסית, מי אני? אני איפה מרן? איפה הרשש? איפה גדולי העולם, רבי עזרא עטייה, הרב בן ציון אבא שאול, הרב אליהו, הרב עובדיה, כל אלה. איפה הם, איפה אנחנו? זה נראה לי, מה, אני סוסית? אבל לא. אתה עושה מצווה, אתה לא יודע מה הכוח של מצוות. אדם עושה מצווה, יכול לעלות גבוה, מעלה, מעלה. יכול להתעלות, וזה כוח המצוות, שנזכה לעשות רצונו כרצונו, נזכה לגאולת עולמים בקרוב, אמן ואמן.